ונדבר היום בעזרת השם הלכות של קריאת שניים מקרא ואחד תרגום. הדברים יהיו לעילוי נשמת המנוח דוד בן רבקה ואליהו בן כחלה. רוח השם תנחם בגן עדן, תן נשמתם צורה בצרור החיים בגן עדן, אמן. כתוב, הגמרא אומרת, לעולם ישלים אדם פרשיותיו עם הציבור. שניים מקרא ואחד תרגום. כך אומרת הגמרא, מסכת ברכות. אומרת הגמרא, שכל המשלים פרשיותיו עם הציבור, מאריכים לו ימיו ושנותיו. זה הבטחה של הגמרא. הבטחה של הגמרא, שמי שמקפיד על הדבר הזה, לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום, כל יום שישי, כל יום שישי בערב שבת, אדם קורא שניים מקרא ואחד תרגום, יש הבטחה של הגמרא שמאריכים לו ימיו ושנותיו. הגמרא אומרת שרבי יהושע בן לוי ציווה את הבנים שלו שישלימו את הפרשיות שניים מקרא ואחד תרגום. גם רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, ציווה את הבנים שלו. אמר להם שלא יאכלו את הסעודה בבוקר רק אחרי שהם כבר קראו שניים מקרא ואחד תרגום. זאת אומרת, כן, סימן רשבי, כן. אף על פי, כן, בשולחן ערוך כתוב, לא כתוב, חיה, בדיוק, בשולחן של השולחן ערוך, לא קוראים את זה, אין יותר, כתוב גם תמיד חכם, שיושב ועוסק בתורה כל ימיו, ואין לו רגע אחד של בטלה, בכל זאת חייב להשלים. יש כל מיני פתרונות. יש שיטות שהוא לא חייב תרגום? כן, או, יש שיטות שהוא לא חייב לקרוא לפי כמו שאנחנו קוראים. עוד מעט נדבר על זה בדיוק מה, איזה פתרונות כן אפשר למצוא לו. אבל ודאי שהוא מחויב לקרוא כמו כל אחד ואחד מעם ישראל. אין הבדל. גם את התרגום? כן, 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 כן. עוד מעט נדבר. שכן, נדבר על הנקודה הזו של תלמידי חכמים בלי אנדר. אז גם אדם, תלמיד חכם, שנפשו חשקה בתורה, חייב להיות זהיר, למרות שהוא עושה כל ימיו בתורה, בהלכה, בפוסקים, חייב לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום. יש בלשון של הגאונים, שתלמיד חכם, שאלו את אחד מהגאונים, קראו לו רבי מתתיה גאון, שאלו אותו אם יש תלמיד חכם שיושב כל ימיו ועוסק בתורה, ואין לו זמן לבוא ולהשלים פרשיותיו עם הציבור. הוא רוצה ללמוד הלכות, רוצה ללמוד גמרא, רוצה ללמוד עניינים אחרים, האם, ככה שאלו אותו, את רבי מתתיה גאון, האם רשאי לעשות כן? השאלה שלך... כן, רבי מתתיה גאון. שאלו אותו כבר את השאלה הזו. האם תלמיד חכם, שאלה מתקופת הגאונים, שאלו אותו, תשובה אמר להם, כך אמרו חכמים, שאף על פי שהוא חושק בתלמודו, יש לו חשק בלימוד שלו מה שהוא לומד, אל יפשע מלהשלים פרשיותיו עם הציבור. זאת אומרת שרבי מתתיה גאון קורא לזה תלמיד חכם שמונע מעצמו את הקריאה של שניים מקרא ואחד תרגום, הוא קורא לו פושע. פושע. עד כדי כך. זה גאונים, זה לא אחד. זה הלשון. כן, זה מדובר בו שככה מכנים אותו. והלשון של השולחן ערוך כתוב חייב אדם להשלים פרשיות. בלשון של הגמרא לא כתוב חייב, בגמרא כתוב לעולם ישלים אדם פרשיותיו עם הציבור. משמע שזה לא חיוב מכל מקום. בלשון של הגמרא, בלשון של השולחן ערוך, לעולם. בגמרא כתוב לעולם, השולחן ערוך כתב חייב. זאת אומרת שרואים שהשולחן ערוך לקח את זה בצורה חזקה מאוד, זאת אומרת שחלילה לא יהיה אדם להקל ראש בזה. הוא לא, השולחן ערוך לא מסתמך על זה, הוא מסתמך על דברי הגמרא, שאתה רואה שרבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, אמר לבנים שלו בצבא, כתב להם, אני לא נותן לכם רשות לאכול את הסעודה בבוקר, ביום שבת, רק אם סיימתם כבר את הקריאה של שניים מקרא ואחד תרגום. זה כתוב בגמרא, זה גמרא במסכת ברכות, כן? לא, רבנו הקדוש זה לא כתוב בגמרא. רבנו הקדוש מופיע במחילתא. מופיע במחילתא, בפרשת בו. הגמרא רק אומרת לעולם ישלים אדם פרשיותיו עם הציבור, ועל זה הגמרא מביאה את רבי יהושע בן לוי. כן, זה כמו מדרש. הקריאה של שניים מקרא ואחד תרגום, לכתחילה צריך לקרוא פסוק פסוק ומיד תרגום. וידבר השם משה למור, וידבר השם משה למור, ואחרי זה לקרוא את התרגום. דבר השם משה לממר. כן? זה צריך להיות ככה הסדר. גם מי שקרא את קריאת הפרשה, קרא אותה, את כל הפרשה פעם ראשונה, את כל הפרשה פעם שנייה, ואחר כך קרא את כל התרגום ברצף, גם יש מקום להקל שיצא ידי חובה. הגאון מווילנה
הדרך שלו הייתה, אנחנו מובא במעשה רב של הגאון מווינה, כתוב שהוא היה קורא פרשה, לא את כל הפרשה בשלמות, אבל קורא לפי העניין. היה רואה שמסתיים איזה עניין, קורא את כל הפרשה. עד סיום העניין. אחרי זה עוד הוא חוזר על זה, ואחר כך היה קורא את התרגום. כך היה דרכו של הגאון מווינה. או יש מקומות שהיה קורא לפי פרשה פתוחה או פרשה סתומה. אבל היה קורא ברצף, לא היה קורא פסוק ותרגום. כי זה היה פרשנות. בדיוק, זה היה הפרשנות הראשונית שהיה להם לפסוקים, עוד לפני רש"י הקדוש. אונקלוס הגר היה עוד לפני רש"י הקדוש. רש"י היה בתקופת הראשונים, אונקלוס הגר. יונתן בן עוזיאל, כן. אז שם יש דברים שהוא לא מסביר את הפשט כל כך. יונתן בן עוזיאל הוא יותר בדרשות. זאת אומרת, יש לו מעבר לתרגום המילולי. אונקלוס הוא תרגם את התורה ממש תרגום מילולי, לפי השפה שהם היו מבינים. הארי הקדוש, כך כתוב בשאר הכוונות, שהארי הקדוש לא היה עושה את זה, לא היה קורא את כל הפרשה. ואחר כך עוד הפעם, ואחר כך קורא את התרגום. הוא כותב שזה נקרא יוהרה. הוא אומר שהוא לא נהג כמו אותם המתייהרים לקרוא את כל הפרשה, ואחרי זה שוב את כל הפרשה, ואחרי את התרגום. לחזור עליה, אלא הוא היה קורא, ככה היה מנהג של הארי הקדוש, לקרוא פסוק, פסוק ותרגום. זאת אומרת, כל פסוק שאתה קורא אותו, תקרא אותו פעמיים, כמו שהמילים, שניים נקרא ואחד תרגום. אתה קורא כל פסוק פעמיים, ואחר כך את התרגום שלו, זה היה מנהגו של הארי הקדוש. כל שבת, אתה צריך לקרוא את כל הפרשה. שבת, פרשת עקב, אתה צריך להספיק לקרוא את כל פרשת עקב. שניים נקרא ואחד תרגום. שניים נקרא ואחד תרגום. אבל איך קוראים את זה? קודם פסוק, אחרי זה עוד פעם פסוק, ואחרי את התרגום. לא לקרוא את כל הפרשה. לא, יש כאלה שקוראים את כל הפרשה פעם אחת, ואחרי זה קוראים עוד הפעם, ואחרי זה תרגום. אמרנו שיש כזה אפשרות, יש כזה אפשרות. הפתרון הוא בתלמיד חכם. הנה, אתם שאלתם על תלמיד חכם. תלמיד חכם שעשו כל ימיו בתורה, וטרוד, כן, כן, טרוד בהלכות שלו, אז הוא לפעמים אין לו פנאי להספיק לקרוא גם את המקרא פעמיים, וגם אחר כך את התרגום. אז יש פתרון בשבילו. מה הפתרון בשבילו? שיקרא את כל הפרשה פעם אחת, ואחר כך ישמע את השליח ציבור ביום שבת, שהשליח ציבור, החזן, קורא בתורה, ויקרא איתו מילה במילה, כמובן בלחש, שלא יפריע לשומעים. הנה, כבר יש לו פעמיים נקרא, ואחרי התפילה יקרא את כל התרגום. זה פתאום. אני אומר, כתחילה, ודאי, כן, היום ברוך השם, יש ספרים מיוחדים שמסדרים לך שתי פסוקים לתרגום, שתי פסוקים, הכי פשוט, כן? אז... בפרט אם הוא שליח ציבור. אם הוא שליח ציבור, גם יש לו פתרון. אותו רעיון שהוא יקרא ביום שישי, יקרא את כל הפרשה, או אפילו שהוא מכין את הפרשה, יקרא את כל הפרשה, ואחר כך יקרא בשעה שהוא קורא בתורה, הוא בעל קורא, יקרא בתורה, ואחר כך ישלים את התרגום של כל הפרשה, ויצא ידי חובה. זה לחסוך לתלמידי חכמים שעסוקים כל ימיהם בתורה. יש פתרון. מה זה? הקלו, בדיוק. הקלו להם, אבל לא שלא יקראו בכלל. כן, הוא ש... לבד, ביחד עם החזן, ביחד עם השליח ציבור. כן, כן, אבל... כן, אבל כמובן, בתנאי שהוא אומר מילה במילה עם החזן. לא יוצאים בזה ידי חובה מדין שומע כעונה. כן, מדין שומע כעונה לא יוצאים בזה ידי חובה, צריך להוציא בפה מילה במילה. גם צריך להיזהר שקוראים את הפסוקים, צריך לקרוא את כל הפסוקים לפי הסדר. למשל, פרשת ואתחנן היה פרשת שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אחד אומר לעצמו, הנה, פסוקים האלה כתובים בפרשה, אני אחסוך לעצמי זמן, אני עכשיו הולך בדרך, אני אקרא, שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך וכו', ואז אחרי זה שאני אגיע לפסוקים שצריך לקרוא אותם, את הקטע הזה אני אדלג. אין דבר כזה, למה? כיוון שזה לא לפי הסדר. קריאת שניים מקרא ואחד תרגום, חייב להיות דווקא לפי הסדר, לא להקדים את המאוחר ולא לאחר את המוקדם. מי שיש לו ספר תורה, או שיש לו אפשרות לבוא לבית הכנסת, לקרוא עם ספר תורה. לקרוא מתוך ספר תורה, והוא בקיא בעל פה, בכל הטעמים, בכל הדקדוקים, טעמי המקרא בדקדוקים, אז יש עניין גדול לקרוא את השניים מקרא מתוך הספר תורה. למה? כי בספר תורה יש קדושה. יש קדושה גדולה. אז יש כאלה אנשים שהם אנשים שיודעים את כל התורה כולה בעל פה עם הטעמים. שכל אלה בעלי קוראים, שהם חוזרים כמה... תימנים, בעיקר, אם יותר מצליקים, כן? אז העיקר מצוות כתיבת ספר תורה זה
שאדם יקרא מתוך הספר. אז הנה לך יש הזדמנות, אתה כתבת ספר תורה. יש לך אפשרות לקרוא כל את השניים יקרא, לקרוא את זה מתוך הספר. מה? מתוך הספר. יש בזה מעלה גדולה, אתה מקפיד על זה. מה היה מעלה גדולה? תרגום, אחרי זה ישים עליהם דור חומש. כן, ישים עליהם דור חומש, אתה יכול לקרוא מתוך החומש. אבל העיקר שאתה קריאה, ובזה אתה מקיים מצוות עשה דאורייתא של כתיבת ספר תורה. זאת אומרת, כי הכתיבה לבד היא לא מספיקה, זה חצי מצווה. עיקר המצווה זה כתיבת ספר תורה, זה על מנת שאדם ילמוד, ילמד בזה, כמו שכתוב. כתוב, וקרא בו כל ימי חייו. זה המשמעות של כתיבת ספר תורה, על מנת להשתמש בו, על מנת לקרוא בו. אם הוא לא בקיא, לא יודע לקרוא בכלל את הטעמים, אז הוא יקרא מתוך חומש. מהחומש ידע את הטעמים. אם גם כשהוא יקרא מתוך החומש הוא לא ידע את הטעמים, אז אין הבדל כבר, אין הבדל בין לקרוא מתוך הספר לבין מתוך החומש. אז שם בוודאי שיכול לקרוא מתוך הספר תורה. מה? מצווה של הקריאה? לא. זה כלול בכלל המצווה של כתיבת ספר תורה. כתיבת ספר תורה זה בתוך התרי"ג מצוות. ומילא, כיוון שאנחנו עכשיו אומרים שחלק מהמצווה של כתיבת ספר תורה זה לא רק עצם הכתיבה הפיזית, אלא גם כלול בזה הקריאה מתוך זה. אז כיוון שכלול בזה גם הקריאה מתוך זה, לכן אם אדם קורא מתוך ספר תורה שהוא כתב, או אפילו אם הוא תרם ספר תורה, שילם את ההוצאה של הספר תורה, אז גם כן יש בזה עניין גדול לקרוא מתוך הספר הזה. יש קדושה גדולה בדבר הזה. הארי הקדוש, כך כתוב בשאר הכוונות, הארי הקדוש היה הולך לבית הכנסת, או לפעמים לבית המדרש שלו, והיה מוציא ספר תורה, והיה קורא בזה שניים מקרא. הוא היה קורא שניים מקרא, קורא פעמיים את הפסוקים, והיה לו תלמיד שהיה על ידו, שהוא היה קורא מתוך החומש, היה קורא את התרגום, בקול רם, הוא התלמיד היה קורא בקול רם, והארי הקדוש חזר אחריו. חזר אחריו מילה במילה, מה שהוא אמר, את התרגום של הפסוקים. כן. יש מתרגם, בדיוק. זה בעצם, כנראה, ככה אני מניח, שזה... אבל לא יתקיים לחובה. כן, לא, לא מתכנס את זה. זה כנראה המסורת שהייתה ככה בשנים. אומרים שהתימנים הם... כולם יבינו. כן, כולם יבינו. בפרט שזו השפה המדוברת שהייתה אז, כן? כן. עיקר הקריאה זה מה שאדם קורא מתוך הספר תורה, כן? ולמעשה כתוב, הרב החידה מביא את זה, שצריך מאוד מאוד להיזהר שכשקוראים שניים מקרא, להשתדל שיהיה עם טעמי המקרא. מי שיודע. אז אפשר ללמוד, אף פעם לא מאוחר, תמיד אפשר ללמוד טעמי המקרא. כך הוא מביא, שהוא היה מזהיר את תלמידיו, כך מביא הרב החידה, מביא מאחד מחכמי ישראל, שהיה מזהיר את תלמידיו, שכולם ילמדו את הטעמים, כדי שיוכלו ללמוד את הקריאה. הרי הטעמים זה לא מישהו שהמציא אותם. הכל זה הלכה למשה מסיני. טעמי המקרא, כל הטעמים. הלכה למשה מסיני, זה לא המצאה של מישהו, כל דבר. כן, חלק שם, כן. איך לקרוא את הפסוק בצורה כזו, כן? הבנת הפסוקים. אז כל זה רק לגבי הפסוקים. התרגום, כמובן, שאין בו טעמים. כן, אין טעמים. אתה קורא את הפסוק לפי העניין. כן? זה נאמר, כתוב, שמי שהגמרא אומרת, כל מי שקורא, קורא פסוקים בלי נעימה, ושונה בלי זמרה, עליו נאמר, וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים. זאת אומרת, מי שקורא את זה חלילה, כי לפעמים הרבה משמעות של המילים משתנה לפי טעמי המקרא. ולכן מאוד מאוד צריך להיזהר לדקדק בזה. יש גם רשי. כן, לפעמים גם אין תרגום, לפעמים יש רשי, זאת אומרת, אין הבנה ב... מסביר לפי התרגום, כן? אז הרבה צריך להבין בדבר הזה, לקרוא כמו שצריך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.